אז יש לנו עוד עוקב אחד להגיע ל-50, ולכבוד זה אנחנו עושים פרק מונה חדשה של מצלצלים לאנשים חדשים. טוב, יאללה. אם אתם רוצים בתגובות תשאלו אותי מה מספר הטלפון שלי. אוקיי, למי נצלצל? כבר הכרתי כמה מספרי טלפון. בואו נצלצל. אני סתם זורק מספר, אוקיי? אני אזרוק. רגע שנייה, לא. 0, 5, 4, 6, 5, 1, 6, 9, 3. בוא נתקשר. אחי, כאילו, חברים, זה אשכרה באמת איש אמיתי שהצליח, כאילו, שהוא באמת התקשרתי אליו. רוצים שסתם לי, אם יש לכם חבר שיש לו מספר, תגידו לי את המספר שלו. 0, 5, 8, 2, 2, 1, 3, 6, 8, 5, 4, 4. נשבע לכם, אני לא יודע את זה. הנה, אמרתי לכם. 0, 5, 3. טוב, אמא שלי שלחה לי הודעה, מה אני אענה? 2, 5, 4, 4, 4, 4, 4, 7, 8, 1. חייגו שנית. וואי, חבל. בוא נעשה כאילו 5, 0, 2, 2, 3, 6, 9, 2, 1, 4, 4, 8. וואי, איזה מספר יכול להיות קיים? מה המספר שלכם? תגידו לי בתגובות, אם אתם יודעים. The number you have dialed is not... אין מצב. אני חושב שהיה לי חבר שהיה לו את המספר הזה. הכל לא קיים. טוב, בוא נפעם נשקיע. רגע, נשים את הטלפון במקום הגיוני רגע. אוקיי, בסדר. בוא נשקיע. what the fuck, זה לא ישראלי. תראו.
זה ערבי. אומייגאד. אומייגאד, ראיתם? זה היה די ערבי. מה אני ראיתי? רוצים שהפעם אני באמת אפרוץ? הספאם אינו קיים. אנא בדקו מספר וחייגו שנית. יאללה, לא נותנים לי שום מספר. בוא נעשה את המספר של חבר שלי. רוצים באמת שרגע נתקשר לחבר שלי? בוא נראה מה הוא יעשה לי. שלום. הלקוח אינו יכול לקבל... סומו. אני מתקשר אליו דרך הוואטסאפ. בוא נראה מה אמא שלי שלחה לי. אוקיי, בסדר. אוקיי, הוא ראה את זה. אני אתקשר אליו. ליאור. אני באמצע עריכות, אני לא יכול לדבר. מה באמת? בדיוק עכשיו אני אעשה סרטון. אני באמצע עריכות. טוב, יאללה ביי. אחר כך נעשה. אוקיי, יאללה. וואי, ראיתם גם הוא עכשיו באמצע העריכות של סרטון. וואי, אני מתכוון עכשיו לעשות עריכה של כל הלילה. באמת, איזה לא כיף זה. בקיצור, גם אני עכשיו עושה סרטון. טוב. בוא רגע ליאור. סיימתי. סיימת? כן. אני בדיוק באמצע סרטון. טוב. טוב, ליאור. אני אומר להם תירשמו לערוץ שלי ושלך. מה? אני אומר להם תירשמו לערוץ שלי ושלך. מי? על היוטיוב שלך. אני ב-49 עוקבים. יפה. אתה יותר טוב מריי. ריי 44. מה? הוא ירד? למה? אומייגאד. טוב ליאור, אני אדבר איתך אחר כך, אני באמצע סרטון. ריי, תעשה סרטון, יאללה. כן, אני עושה. אז חברים, תירשמו לערוץ של פליימר, לערוץ שלי, ושל ארבל כמובן. קוראים לזה עידן שמאלוב, יאללה. תירשמו. ביי. יאללה ביי. ראיתם? יאללה, תעשו את זה. הנה, יש לי פה עוד מלא חברים. רגע, אני אכתוב לאמא שלי. טוב. יאללה, אז ממשיכים. צוות הנובים, אם אתם רוצים שאני אצרף אתכם, תגידו לי את זה. אתם מספר שם. ואם אתם יודעים למה היוטיוב שלי ככה, אז תגידו לי. והטיקטוק שלי בסדר, תראו. אתם רואים? משהו מוזר פה. טוב, יאללה. בואו נמשיך בשיחות. זו השיחה האחרונה שלנו להיום. בואו נראה אם אני אצליח. 0 5 0 9 8 6 3 5 5. אומייגאד. טוב, יאללה. אם אתם רוצים עוד פרק הבא צריך עוד מנוי אחד, אז תירשמו לערוץ. וגם תכתבו All Your Snakes Box או פליימר.
ותירשמו לזה לערוץ כי זה חבר שלי. יאללה ביי חברים, ותירשמו לערוץ, כן? ובדרך תעשו גם לייק. יאללה ביי.